ידידי השר לביטחון פנים איציק אהרונוביץ' וידידי מפכ"ל המשטרה הרב-ניצב יוחנן דנינו, אני באתי קודם כל לומר לכם ולכל אנשי, מפקדי, שוטרי ומתנדבי משטרת ישראל, תודה. אתם עבדתם רציתי להגיד 24/7, אבל זה יוצא 24/8. 24, 24 שעות במשך שמונה ימים רצוף סביב השעון עבודה מאומצת בצורה יוצאת דופן, ובהצלחה יוצאת דופן. אתם השדרה המרכזית של העבודה בעורף, יחד עם כוחות אחרים, אבל עשיתם את זה היטב. במיומנות, במסירות, בנאמנות, ואני רוצה להודות לכם בשם כל אזרחי ישראל. אני מבקש גם להודות למפקד כוחות הכבאות שחר איילון וללוחמי האש, למד"א בראשות אלי בין ואנשיו, לנציב שב"ס שנדרש לטפל בבעיות שהתעוררו אהרון פרנקו ואנשיו, ואני רוצה בכלל לומר שהטיפול בעורף נראה שונה. אני שולח את ברגתי גם לשר להגנת העורף, אבי דיכטר, כמובן למפקד פיקוד העורף, האלוף אייל אייזנברג, לכל החיילים והאזרחים שעובדים בזה. העורף תפקד הפעם מצוין. אנחנו השקענו פה השקעות גדולות. מיליארדים. אנחנו עשינו תרגולות, אנחנו הכנו הכנות במשטרת ישראל, בפיקוד העורף, בארגונים השונים, בערים, במועצות המקומיות, והמערכת הזאת תפקדה היטב, היא יישמה הרבה מאוד לקחים, והיא פעלה בניגוד גמור לציפייה של אויבינו. לא רק שהעורף לא התמוטט, הוא עמד הוא עמד איתן, והוא עמד בסופו של דבר, על, גם על נשען בסוף, על קור הרוח והאיפוק וכוחות הנפש של אזרחי ישראל. <laughs> אני ביניתי את הראל לוקר, מנכ"ל משרדי, לעמוד בצורש צוות מנכ"לים כדי לטפל בבעיות שבאות אחרי הלחימה, לטפל בהן ללא בירוקרטיה, במהירות האפשרית. נפתור את הבעיות, בעיות של מימון, בעיות של סיוע וסעד. הדברים הללו גם הם מתבצעים על הצד הטוב ביותר. יש לנו הישגים גדולים מאוד במבצע הזה. צה"ל היכה קשה מאוד בחמאס ובשאר ארגוני הטרור. ראשי הטרור, מפקדי השדה שלו, רבים מהם נהרגו. אנחנו חיסלנו אלפי טילים שכוונו לדרום הארץ. וכמעט את כל הטילים שכוונו למרכז הארץ. אנחנו פעלנו על יעדי תשתית של ארגוני הטרור, דברים שנבנו במשך שנים, במשך שנים רבות הושמדו. אנחנו ערוכים לפעול במקרה שהשקט יופר. המטרות שהצבנו למבצע הושגו. אני יודע שיש אזרחים שמצפים לפעולה חריפה עוד יותר. אנחנו ערוכים גם לזה. אנחנו בוחרים, כפי שעשינו במבצע הזה תמיד, מתי לפעול, נגד מי לפעול, כיצד לפעול. עכשיו אנחנו נותנים הזדמנות להפסקת האש. זה הצעד הנכון בעת הזאת למדינת ישראל, אבל אנחנו ערוכים גם לאפשרות שהפסקת האש לא תקוים, ואנחנו נדאג ונדע לפעול לפי הצורך. תודה רבה. אדוני ראש הממשלה, ידידי המפקח הכללי של המשטרה, אני רוצה לפתוח ולהודות לך, ראש הממשלה, באופן אישי על ביקורך והגעתך למפגש משותף עם סגל הפיקוד הבכיר של משטרת ישראל. כמי שליווה אותך במספר דיונים שניהלו במהלך המבצע, עמדת וניהלת את המבצע עמוד ענן ביד רמה באופן מקצועי ושקול, מתוך לקיחת אחריות אמיתית, שהשיקול היחיד שניצב למול עיניך אינו טובת אזרחי מדינת ישראל. אני רוצה להדגיש בדבריי שמי שפיקד על החזית העורף זאת משטרת ישראל, בפיקודו של המפקח הכללי ואנשיו. לך, המפקח הכללי, רב-ניצב יוחנן דנינו, ברצוני להודות על הניהול המקצועי ודרכך להביע את תודתי העמוקה והערכתי הכנה לאלפי השוטרים, לוחמי משמר הגבול, מתנדבים שעבדו סביב השעון ועשו לילות כימים בכדי לשרת ולהגן על המדינה ועל תושביה. תודה מיוחדת למפקד מחוז דרום, שאתה תראה אותו, אדוני ראש הממשלה, ש... בפגישה עם הספק, ניצב יורם הלוי, שנכנס יום יומיים לפני תחילת המערכה. ויחד עם סגנות תנ"צ דוד ביטן, זו, זו החפיפה, החפיפה תחת אש, כן. ויחד עם סגנות תנ"צ דוד ביטן ומפקדי המרחבים של נגב ולכיש ומפקדי התחנות ניהלו את המחוז בצורה מקצועית. יעילה ונכונה. תודה לשוטרים שעשו את העבודה. אפשר וחייבים גם להעביר הערכה גם למפקדי המחוזות שניהלו את האירועים גם במחוז מרכז, גם במחוז תל אביב, כולל הפיגוע האחרון שהיה אתמול, וגם במחוז ירושלים, שביצעו מאות מעצרים. תוך כדי המבצע של זריקות אבנים, זריקות בקת"בים, מגיע להם הערכה רבה. לשוטרים שלא צריכים, אינם צריכים, צו שמונה מבחינתי. היו הרבה שקיבלו, וגם במשטרת ישראל היא הרבה גויסו. שוטרי משטרת ישראל משרתים באופן תמידי ורציף את אזרחי מדינת ישראל בשגרה, בחירום ובעת מלחמה. הראשונים להגיע לכל זירה הם השוטרים והמפקדים. התרשמתי עמוקות מהנחישות, מהמסירות, מהמקצועיות, מהנוכחות של המפקדים ולשוטרים בשטח. אני רוצה להביע בשמי הערכה עמוקה לצבא ההגנה לישראל על העבודה המצוינת, המסורה והמקצועית, להודות לאזרחים הרבים, בעיקר לתושבי הדרום, אבל לא רק. אני רוצה להעריך ולהודות לראשי השלטון המקומי, שליוויתי אותם בשמונה ימים, אבל גם בעבר. לצדם של השוטרים שפעלו, פעלו גם גורמי הצלה נוספים, והזכרת אותם, ראש הממשלה. אנשי שירות בתי הסוהר, ששמרו על מאות מחבלים בבתי הכלא ובפיקודו של רב גונדר אהרן פרנקו, המופקדים על ביטחונם של אלפי אסירים. למגן דוד אדום, שהיו שותפים לגורמי ההצלה, למנכ״ל. אני יכול להגיד לך, ראש הממשלה, כמי שעובד איתך כבר שנה רביעית, ראיתי אותך, הסתכלתי עליך, הייתי שותף להרבה החלטות, ואת רוב, רוב זמני אני העברתי בשטח. הייתי בשטח, הייתי עם השוטרים, עם האזרחים, ואני פגשתי אותם. וכולם באמת מלאים הערכה על כל העבודה. עשינו את ההכנות, הזכרת את זה, ראש הממשלה. ישבנו עשרות ישיבות איתך, וקיימנו באמת הרבה החלטות, ואתה הובלת את זה.